לוי יצחק נכסים. אנו מתמחים בתיווך, שיווק והשקעות נדל"ן. ברשותנו מגוון נכסים פרטיים ומסחריים ומבחר עסקים פעילים למחירה. אצלנו תקבלו את כל השירותים הנלווים: ייעוץ משכנתאות, ביטוחים, השבחת נכסים ועורך דין מומחה בתחום המקרקעין. יחס אישי וליווי צמוד לאורך כל התהליך. לוי יצחק נכסים. אנו מתמחים בתיווך, שיווק והשקעות נדל"ן. ברשותנו מגוון נכסים פרטיים ומסחריים ומבחר עסקים פעילים למחירה. אצלנו תקבלו את כל השירותים הנלווים: ייעוץ משכנתאות, ביטוחים, השבחת נכסים ועורך דין מומחה בתחום המקרקעין. יחס אישי וליווי צמוד לאורך כל התהליך. לוי יצחק נכסים. אנו מתמחים בתיווך, שיווק והשקעות נדל"ן. ברשותנו מגוון נכסים פרטיים ומסחריים ומבחר עסקים פעילים למחירה. אצלנו תקבלו את כל השירותים הנלווים: ייעוץ משכנתאות, ביטוחים, השבחת נכסים ועורך דין מומחה בתחום המקרקעין. יחס אישי וליווי צמוד לאורך כל התהליך. לוי יצחק נכסים.